ראיתי חיוך קל שבקלים רפרף על שפתיה של חיה במותה. מי יודע, צחוק הגורל? ואולי זו באמת רוח אלוהים. תודה לכם, תודה ששמעתם את השיר הזה. הגישו חלק מאירופה. מלחמת העולם הראשונה, יהודים נלחמו. אתם יודעים, נכון, גבירותיי ורבותיי? גם אורי אתה יודע, נכון? מלחמת העולם הראשונה, נלחמו, היהודים. זה היה הבית שלהם, נכון דורון? הם היו חלק אינטגרלי. שופטים, עורכי דין, בנקאים, הם ברחו מהארצות היותר נחלשות שנחשבות באירופה, נגיד פולין וכאלה, הגיעו לגרמניה, התבססו, הם תרמו. הזכרתי, למה סגרו אותנו כל כך? למה? זה אבא, למה? תגידי, למה? קנאה אולי, קנאה. קנאה. סגרו כי קנאו. נכון? קנאו בנו. קנאו בנו. צמדה, את יכולה להגיד, מה? לא, אני אומרת שבפולין היו המון יהודים, היה שם קהילה... נכון, לא, קהילה נפלאה, ברור, הערה במקום טוב שתהיה לי מקום. כמובן, אבל היו גם הרבה שרצו לבוא למרכז יותר, לאירופה של, של גרמניה, של פריז. אני אומר את זה בהקשר של פריז, בגלל זה אני מושך ישר להערה במקום, תודה, סמדה היקרה. אני רוצה שני חברים יותר טובים. שנתפגש, נהיה חברים, נכון? חבר'ה, אחת הדמויות שכתבתי היא דמות שחלמתי, אני חולם, הספר בא לי חלומות זוכרים, נכון ירדנה? וז'קלין, אני כותב על ז'קלין האלגנטית, היפה. אוקיי, בואו נדבר על ז'קלין. ז'קלין מפריז, היא אומרת ככה, אני, בא לי להגיד את מבטא צרפתי, מה זה בא לי? אני גורשתי לאושוויץ ואני, גם אני אראה רק מספר עכשיו, יקירה, מספר 30011, בכוונה בחרתי במספר הזה. 30011. אין לי שם. במידה, אני אינני קיימת בכלל. הייתי הכל בסדר? משתלת כל הזמן. רוצה קוסמאי? שלא יפריע לעבודה. אני חייתי בפריז, יקירתי, כן. עיר האורות, העיר של אייפל, אייפל? אייפל. של הנשים היפות בעולם, העיר של המספרים המזעזעים. את מבינה, יקירתי? 200,000 יהודים ויהודיות חיו כאן בפריז היפה שלי כשהתחילה המלחמה האיומה הזאת בשנת 1939. מי היה מאמין? ומתוכם 50,000 נרצחו. ב-1942, ביוני, ליתר דיוק, נאלצנו להיות מושפלים, להפריד את עצמנו מהאחרים, כשחייבו אותנו לעמוד את המגן דוד הצהוב שעליו נכתב בצרפתית, יהודי. ואחר כך, מעט אחר כך, אושוויץ. אני גורשתי לאושוויץ ב-1942, במשלוח מספר 56 מדי רנסי. כשהכניסו אותי לקרון הצפוף, סליחה, לא הכניסו, כי הם דחפו עם עלות, כאילו שבכלל התנגדתי. נזכרתי ברחוב ילדותי, רחוב ז'אן ז'רמן היפה והנעים. עצמתי את עיניי בתוך הקרון בין הצעקות, הבכי, הילדות, התת אנושיות. כולנו כבר ידענו, אל המוות אנחנו נוסעים, ומכאן, מן המוות הזה, אין כל דרך חזרה. ולזה חתרתי, סמדה מקודם. פעם הייתי כל כך גאה בפריז ובצרפת. המפתח של הדירה שלי נותר בכיסי. הדירה שלי שברחוב נא אופרייר. אין לי מושג על הרחובות האלה. אין לי מושג מה אני כתבתי. לא אני כתבתי. אין לי מושג איפה זה הרחוב, אם קיים. לא יודע. לא יודע מה זה סן ג'רמן, יש רחוב כזה בפריז. קיים, אוקיי. אבל מה אעשה איתו עתה? אולי ישמש לי מאכל? ידעתי שלא ירחק היום וכל כולי ייראה כמו שק של עצמות. הרעב גם ככה פשע כבר בפריז, אז שמה? בסוף עולם שכולם נלקחים עליו ברגענו ממש? הרי ברור כשמש שאוכל לא יהיה. יכולתי לקחת סיכון, כן, שמה, בציעה אל מותי, לפתע חשבתי על כך. ותמיד זה כך, לא כן יקירתי? אתה חושב, זה מעניין הנושא הזה, אתה חושב על כך שיכולת, שהיית צריך, שחבל שלא עשית ככה וככה, רק אחרי שאתה לקוד כמו אח בראש,
במלכורת המוות שלך, מפרפר בין חיים למוות, ומודע באופן מוחלט לכך שזהו הסוף. יכולתי לפתוח את העיניים, לשמוע את מה שאמרו האנשים מהמחתרת של פריז, היהודים והלא יהודים שקורה בגרמניה ובפולין, שמשמידים את אחינו ואחיותינו על בסיס יומיומי, משמידים, והעולם המחורבן הזה שותק. סלחין לי על שפתי הכירה, אבל יש דברים שמוציאים אותי מדעתי ממש. את מבינה? זה נקודה שאני רוצה לדבר איתכם ברשותכם. מכסת הגירה קראו לזה אז. ולכל מדינה הייתה מכסה משלה. אני יכולה להבין את זה לגבי המדינות הקטנות, אבל מה לגבי אמריקה הענקית? אמריקה הכל יכולה. היא לא הייתה יכולה להציל את חיינו? אתם יודעים, אני כותב הרבה שירה בסגנון ספוקן וורד, והיא נמכרת באינטרנט, ואנשים קונים בארצות הברית וכו', נראה מאיפה. אני כל הזמן מדבר על רוזוולט. יודעים מי היה רוזוולט, נכון? מי? תגידו, חלק אקטיבי. נשיא ארצות הברית באותה תקופה. בעיניי, פרנקלין די רוזוולט הוא אחד האנטישמים וידוע הגדולים, שיכל לעזור מאוד, לא שזה כבר עבר, השואה והכל, אבל הוא יכול היה לעזור לנו. ואמריקה לא עזרה ליהודים, וכולם ידעו, המשפט הזה והעולם שתק, הוא מצמרר. מקום מסעיות. סליחה? מקום מסעיות. נכון. העולם ידע, אמריקה ידעה, וזה מזעזע. אתם מסכימים איתי חבר'ה? זה לא מזעזע? שאמריקה יודעת את אושוויץ, עם ישי, מה אתה אומר? תגיד לי אדוני. אתה מוזמן לשני חדרים, זה קשור לכתבה, להרצאה בשמחה רבה, אדוני. לכבוד יהיה לשמוע, בוודאי. חבר'ה, אמריקה ידעה. יהודה, מה אתה אומר על זה? ולא עשתה כלום. המקום הזה הם סגורו שלהם. זה הכל תהיותי, מפי שבדת הציוני, וזה ככה. הם ידעו מה קורה, וזה מזעזע. פשוט, פשוט מזעזע. ואתם יודעים, אחד הרחובות האהובים עליי בעולם, יש שתי רחובות שאני מאוד אוהב, הרצל, אני נולדתי גם בשני במאי. יודעים מי נולד בשני במאי? הרצל. הרצל. אני לפעמים מרגיש, אני איש במה קלאסי, בכלל, אני אוהב לי במה, לפחות ארבע פעם בשבוע אני מרצה, בכל אפשרות. אני אוהב להרצות, צמדר. איך אני אוהב להרצות? מרצה טוב, אוהב להרצות. הרצל נולד בשני במאי. אני בשני במאי, אתם מרגישים לי קצת גלגול של הרצל, לא אוהב להתגלח גם, אוהב להרצות. אבל עוד רחוב שאני מאוד אוהב, הוא רחוב שנקרא אורצ'ארד. אורצ'ארד סטריט, יש לי קשר מיוחד. יודעים איפה הרחוב הזה קיים? רחוב אורצ'ארד. גברתי, מה את אומרת, תגידי? ניו יורק, מי אמר? נהדר, דורון, אורצ'ארד. מחיאות כפיים לדורון, חברי הטוב, דורון אשנה, נפלא. הייתה לי חנות שם. והרגשתי קשר מאוד מיוחד לחנות אורצ'ארד, היה אזור מאוד יהודי. הרבה אנשים שברחו מגרמניה וברחו לפני השואה הגיעו לאורצ'ארד. את יודעת, נכון אורית? כל הלאוריסה, היה מאוד יהודי, את יודעת את זה. היום זה רחוב מגניב. אז היא אומרת פה, כל האפשרויות שקעו בבוץ. אני יודעת את זה עכשיו יותר מתמיד, הכל אבוד. החיים שלי מכאן רק ילכו וידרדרו, החיים של כולנו אגב. הייתי נותן את הכל בשביל לא להיות יהודיה, בשביל להיות חופשייה, בשביל להיות מישהי אחרת, בשביל להיות אפילו עץ, אפילו עלי. את יודעת מה? בשביל להיות ציפור, אפילו ענן, בשביל לגור בשוויץ, בשביל להיות אמריקאית בניו יורק. שמעתי שרחוב אורצ'ארד שם הוא משהו משהו. אמנם אני מאוד צפוף ועמוס לעייפה, ועדיין מלא חיים, כן, שמה חיים, וכאן, כאן כולם כבר מתים, אומרת ז'קלין בדרך לאושוויץ. ואז, מתוך כל הכאב על כך שאינני עץ למרות הכל, שאינני ענן חופשי בשמיים, שאינני אדם... תקשיבו, אני לא יודע איפה זה בא. אני מוכשר או אני סתם אידיוט? אני שואל אתכם. מוכשר או סתם אידיוט, שלומך? רוחמה, אני מוכשר? חמדה. אני מוכשר או אידיוט? גאון. גאון? מיכל. לא אני כתבתי את הספר הזה, הוא הוכתב לי.
אני קם מחלומות וכותב כמו פסנתר. הכלי. חנדה, תודה לך. מחיאות כמה מיליון לחנדה. תודה, חנדה. חנדה אומרת, תגיד תודה שנבחרת. מה זה? חבר'ה, תקשיבו. סוניה היפה אמרה לי פעם, תראו, לא יודע איך זה בא. כשבן אדם עושה מעשה אחד טוב, 5 אנשים רואים אותו ועושים מעשה טוב בעקבותיו. כשבן אדם עושה מעשה רע, היא כתבה, הוכתב לי, עוד 500 אנשים רואים אותו ועושים מעשה רע בעקבותיו. ככה זה הגרמנים. תקראי להם נאצים, תקראי להם ארים, תקראי להם אנטישמים, קתולים, נוצרים ויהודים. תקראי להם איך שאת רוצה. בסופו של דבר הם כאלה, משחזרי רוע. איפה המשפטים האלה מגיעים? סוניה, את יפה. אמרתי לה כשאת אילס ומקשיבה מהצד. זה מס... יהודה, מה? תגיד לה, תשתף. אוקיי, אחר כך... את הרוע אף אחד לא המציא. את הרוע אף אחד לא המציא. משחזרי רוע. נכון, תודה לך. סוניה, את יפה. אמרתי לה כשאת אילס ומקשיבה מהצד. זה מסוכן להיות יפה מדי במקום הזה, תאמיני לי. אני לא יכולה לפרט, אבל כבר ראיתי הכל פה. את יודעת, סוניה, בטינה סיפרה לי מה היא ראתה. הנה היא, חכי רגע. ואז נכנסת הרי זה כחלומות, ונכנסות דמויות, ומספרות על הדברים שקרו להם. אוקיי, זה גם, זה נורא חזק, אני לא יודע אם לספר גם את זה. מאוד חזק. טוב, את זה אני כן אקרא לכם. היא כותבת, האימא, מלכה, כותבת עוד מכתב לזיגמונד האהוב שלה שנרצח ביום הראשון, בסלקציה הראשונה הרי באושוויץ, והיא כותבת במכתב שהיא לא שלחה, כי הרי הוא מת, אין למי לשלוח, היא כותבת לשם הכתיבה. היא כותבת, משפט יפה, יש דברים שהם לא ניתנים להעברה. אני לא חושבת שאפשר להעביר לאנשים שלא היו שמה את האכזריות שלא תאמן, הבלתי אנושית, שאנחנו חווינו. ומשהו שאי אפשר להעביר, משהו שלא ניתן להעברה, עדיף לא להגיד אותו בכלל, פשוט לשתוק אותו. וכמה שפנימה רוצה לדעת, ככה אני פחות ופחות רוצה לספר. זאת הדינמיקה שלנו, זיגמונד. היא רוצה לפתוח, אני רוצה לסגור, להעלים, כאילו לא היה. יש בחיים, אתה הרי יודע מעצמך, אפשרי ובלתי אפשרי. ואי אפשר לתרגם את הסיוטים שלי משמה לשפה שהיא תבין. חשוב לי לחזור למשפט הזה. אי אפשר לתרגם את הסיוטים שלה, של ניצולת השואה, של ניצולת אושוויץ משמה, לשפה שהיא תבין. אני מדבר אתכם עכשיו הרי בעברית, אבל השפה של אושוויץ היא שפה משל עצמה. כשנפגשתי עם חדווה ועם מלכה, ניצולות אושוויץ, חבל שאי אפשר להכיר סרטים, אולי פעם הבאה, מיכל, אני אעבור רק לסרטים עם הקרן, נכון? אז אתם יודעים, היה להם קשה לפתוח ולספר לי, בעיקר את הלפני ואת האחרי. אנשים חיו חיים נורמטיביים בעיירות, בערים, גררו אותם למקומות, עשו להם דברים, עשו בהם. אתם יודעים מה? זה נורא, פשוט, פשוט נורא. אתם יודעים? פשוט נורא. הדברים שהם עברו, הם פשוט לא יאמנו. כולנו יודעים את זה, נכון? בואו, אני אמשיך קדימה. גם זה נהדר. אוקיי, אני אקריא לכם את זה. סיפור שהוכתב לי בחלום. טוב שאתם יושבים, אתם איתי, אורי. סיפור שהוכתב לי בחלום. אתה רוצה לשמוע אותו, אורי? אם לא, אתה יכול לצאת. אין שום, מה שהבחירה שלך? הבחירה שלך, אין כפייה. אני מאוד אסרטיבי. אני מטורף, מדהים, גאון. מיכל, אני ממשיך. שיר שאני קם איתו באמצע הלילה ויושב מול המחשב וכותב. לשיר קוראים האישה שבחבית. תסבירו לי איך כתבתי אותו. זה שיר סיפור
שמכתיבה לאחד הדמויות שהיא באה בחלום, מכתיבה למלכה, כי בסוף הרי מלכה מוציאה ספר לאור, לספר קוראים המלכות של אושוויץ. זה הספר שכאילו היא, והיא כותבת כאילו דורון כתב את זה עבורה, נורא מוזר. האישה שבחרית, עד הסוף חיה האמינה שתחיה. בכל זאת, הרי אישה מאמינה היא, אישה אדוקה, אדוקה. גם פה, כן, גם שמה. כשהתקרב יום הכיפורים ידעה, כמו בכל שנה, גם השנה תצום. אפילו שהשנה לא כמו כל שנה, אפילו שהשנה גררו אותה מהמסתור בכוח ובאיומי אקדח. אפילו שהשנה איבדה את כל ילדיה, כן, את כל השמונה. היא ובעלה נדרו נדר, להאמין עד הסוף. כשגילו את נדרה ואת נדרו, גררו את שניהם יחד עם עוד ברי מזל הרחבה, והפשיטו אותם. לפתע גולגלו חביות ענק מצחינות. מה היה בתוכן? גופות מתים? שתן? או רק יין לגרמנים? כדי שאחרים יחיו, אנחנו צריכים למות, אמרה לבעלה, כשכבר הבינה שההפשטה והחבית היא הדרך הברורה אל הסוף. שמה ישראל, שניהם מלמלו כשדחפו אותם כפפות האור של הנאצי אל תוך החבית ביחד עם עוד אדם, שלישי, עירום, גם הוא, אלא מה? מאמין. וכשחבטו עם הפטיש במסמרים וחסמו את מעט האור והאוויר של שמה, האור והאוויר האפורים תמיד של אושוויץ, מה הרגישו אז חיה ובעלה והאדם השלישי שהצטופף על ידה? וכשהגיעו את החביות ברחבה, כשהם בתוכן, לכל צחוקם האדיר, הצורמני, הרומס קול של אבי דחייס, האם גם אז עדיין האמינו בבורא עולם? כדי שאני אחיה, אחרים צריכים למות, לחשתי לאיתה שעמדה על ידי ובכתה. לא להפך איתה, לחשתי, לא להפך. ככה השאירו את החביות מגולגלות עד למחרת.